ואנחנו אומרים שלום לשופט בדימוס רן פיינשטיין, שלום לך. לילה טוב. אין לבית המשפט חרב או ארנק להגן על עצמו, אלא את אמון הציבור, ואני שואל אותך, השופט פיינשטיין, האם אחרי מה שאנחנו שומעים הערב הזה, אכן יש לבית המשפט, לשופטים, את אמון הציבור? התשובה היא תקווה. אנחנו מקווים שלמרות שיש פה התנהגות שאינה נאותה, אנחנו מאוד מקווים זה לא ישליח על כל השופטים ועל כל המערכת. תשובה שחור לבן לא אוכל לתת לך. קח אותנו לרגע לדינמיקה עד כמה שהיא קיימת בין השופט לבין הנציג, או של המשטרה או של גוף החקירה האחר שמגיע לבית המשפט למסור את אותו חומר שעליו מתבסס השופט בהחלטה שלו אם להאריך כן או לא את המעצר ובכמה ימים כמובן. אז תראה, קודם כל אני מסתייג מהמילה דינמיקה. אני חושב שהדברים צריכים להיות מאוד מאוד ברורים ופשוטים. השופט מקבל בקשה עם נימוקים ועם ראיות לכאורה או עם מדעים שכרגע לא נבדקים. החוק הפלילי קובע, חוק סדר הדין הפלילי קובע 3 או 4 נסיבות בהן ניתן לעצור אדם. השופט צריך להחליט על סמך החומר שבפניו האם יש בסיס למעצר. לגבי המשך החקירה שהיא עילה בפני עצמה, החוק במפורש אומר לא יותר מ5 ימים, ובנסיבות מאוד מיוחדות אפשר להאריך את זה. ההחלטה של השופטת פוזננסקי הערב הזה להשעות את עצמה מדיונים במעצר של החשודים או של התיק הזה בכלל, של תיק 4000, ההחלטה הזו מספיקה? אני לא יודע, אני שמעתי שנשיאת בית המשפט העליון הגישה כבר תלונה לנציב תלונות השופטים, והוא יצטרך להחליט בעניין. ההשעיה היא 100% בסדר גמור, בוודאי שאסור לה להמשיך לדון בעניין. פה בכלל אין ספק. לגבי היתר, אז תשמע, לא נקבע מראש דברים, לכאורה על פי מה שפורסם, מאוד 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 עצוב. איך זה קורה אגב, ומה זה, לטעמך לפחות, מה זה אומר על מערכת המשפט שלנו? עוד פעם, בואו לא נדבר באופן כללי, נדבר באופן נקודתי. אני חושב שיש פה 3 קודקודים שצריכים לעשות חשבון. גם התובע, גם השופטת וגם המערכת כולה. אין פה, תראה, אי אפשר להשליך על שופטת שיושבת בתל אביב, לצורך העניין, על ההתנהלות של שופט בחיפה או בבאר שבע או באילת. אנחנו מקווים שזה באמת נקודתי, מקווים שזה רק חד פעמי. באמת כמו שאתה אמרת, אמון הציבור זה הדבר הכי חשוב שיש. כן. אנחנו לקחנו את המשפט שציטטת בהתחלה, במשפט האמריקאי כמובן. אנחנו צריכים להסיק מכך שיש או עלולות להיות השלכות לגבי הערכות מעצר של יתר החשודים בתיק הזה לטעמך? קשה לי להחליט, אני חושב שלא, אני אגיד לך גם למה. מפני שכפי שהבנתי מהמידע שפורסם, התיקים עוברים לשופטים אחרים. השופט אחר, אנחנו מקווים, אני בטוח בעצם, שהוא ידון לגופו של עניין ויחליט אם יש בסיס. אי אפשר להיות שחור לבן, אי אפשר, אני שמעתי מכם שהעורכי הדין רצים כבר הלילה להגיש בקשה לשחרור. קשה לי להאמין שזה יתבצע, אני חושב שצריך לחכות עד הבוקר. הנשיא משה לנדוי פעם אמר שכל הדברים הדחופים בלילה, בבוקר הם מאבדים מהדחיפות שלהם. אני לא הייתי משחרר באמצע הלילה, הייתי דוחה את הדיון לבוקר. השופט בדימוס רן פיינשטיין, תודה רבה לך על השיחה הזאת. לילה טוב.